בח, מה זה? ראשון שפגשתי בואי נראה איך זה מסתדר עם ה... בואו נגן את זה רגע. מה ההתחלה? לא, בואו נראה, נגן איתי את זה. ואיים. אני אני אוהב אי שבע. או אי עם זה. לא, עם זה, בלי זה. כן, תבין את זה. כן, כן. אז תבוא. יאללה. אפשרו, אז אני... אז אתה יכול או ככה לעשות אי שבע, או להוסיף את זאתי. הוא גם ממש יפה. להוסיף את הזרת פה, איפה שהוספת אותה בג'י. כן. זה גם יפה בעיניי. אז אני אוהב אותה... לא, שנייה. אני אוהב אותה חרוב מתפלל אבל תהיה זה עשית, אני אוהב שחרוב מתפלל לא, עשינו אבל... עשינו את זה חלק. אז איך? אז זה בא, אתה רוצה חרוב מתפלל ובא נעשה את זה עוד פעם, שנרגיש איך יצא לך טבעי. אני נגן את השיר פשוט. טוב. אני אוהב אותה ושני חברים אצלי מלא ובא הכי תאהבי היום הראשון שפגשתי סבבה, זה בא אז דים ובא GM ובא אלף אני הולך לעשות את זה פשוט
זה לא, זה ילד. נעשה את זה F ולח, גיטה. גיטה. שלי כבר מחזיר אותך עוד פעם להניע אותך. ביום הראשון אז זה כבר מחזיר אותנו למקום הזה. עכשיו, הפגשתי הוא כבר ואני אוהב אותו. אני אוהב אותך הבא, מתחיל על הפגשתי. ביום הראשון שפגשתי אותך ביום הראשון שפגשתי ביום הראשון שפגשתי עכשיו ילדה יום אחד אז תבואי ותבקשי את הסליחה ותביני שאני כבר לא סליחה. אוקיי, זה כבר מה שנקרא, נעשה מזה, זה נקרא סיפארט. מה זה סיפארט בשיר? הרבה שירים יש בית פזמון, ויש קטע אחד שהוא אחר. זה סיפארט. כן, כי בית זה כמו A ופזמון זה B, אז סיפארט הוא גם אומר משהו אחר פתאום. גם המילים פתאום אומרות משהו אחר. נכון, פתאום, פה אתה, פה אתה אומר יום אחד כאילו... כן. בוא נתחיל גם מההתחלה עד לפה, עד איפה שעשינו, ואז נרשום את זה, ואז נראה אם יהיה זמן, נמשיך. יש זמן? זה מההתחלה. וחיכה, כמו הדרך לא מצא, כי את היחידה. על זה אני צריך להתאמן. אוקיי, מה אם נראה לי חלקים, סבבה? השאלה... הקהל זה DM, G, ואז C, ואז GLB, כן? GLB, ואז AM, ואז AM על G. ואז F. אוקיי? ואז... עכשיו בוא נראה, מה נשמע הכי טוב? האם נשמע טוב ללכת לפזמון אחרי לקחו לי שנים או אחרי בית? בוא נראה. אחרי בית זה ככה.
זה היה עכשיו אחרי פה. כן. בוא נראה איך זה בא. אחרי בית יותר טוב. אחרי בית? נכון? כאילו לא מפה, אחרי זה. אחרי כזה, עדיף להגיע לפה. הבנתי. אז אולי נעשה... צריך לדעתי עוד בית אחרי זה. אתה מבין? מבחינת מילים. אז נעשה גם את זה, כאילו שזה לא... אני אגיד לך למה אני מתכוון. נעשה לו תפקידים וזה. עוד כלי, ואז לעשות איזה הופעה קטנה כזאת. יואו. מגניב? מגניב. אז אוקיי, אז יש לנו ככה.